לקבל עם מחיאות כפיים את השופטים שלנו, המנהלים והכוריאוגרפים של הקבוצות שיופיעו כאן הערב. לא לעבור פה. בבקשה. לא לעבור. הראשונה, אילנה קנטו, מנהלת דנס סטודיו, בלט, בראבו, בת ים. לואיזה קריסי, מנהלת סטודיו, קריס רוס, אריאל. אלזה ספקטור, מנהלת סטודיו ספקטור דנסינג, לוט. תמאס טטיאשווילי, מנהל הבלט הגיאורגי בישראל. עצות, ז'אנה לישנסקי, מנהלת מחול מודרני נונסטופ, כרמיאל. אנדרי גיידרו, מנהל פיניקס רייזינג, מבאר שבע. טלי ויגל, מנהל בלט מזווית, בפיין. רומן ספונו, מנהל סטודיו מיי ווי, חולון, שונטר, מדנסר סטודיו שונטר,